זו טבלה מעניינת שמלמדת על חשיבות המספר 6. אם כן, מה אנחנו רואים פה בטבלה? אנחנו רואים פה בטבלה, פעם אחת בתורה מופיע המספר 6, אתם רואים פה באדום, המספר 6. ידוע, כפי שכתבנו בספר על המספר 6, המספר 6 בקבלה הוא נחשב כאות ו', כמובן לגימטריה נחשב אות האמת, ואות השלום, הברית כמובן, ברית המילה, קדושה, טהרה, והתורה עצמה, כמו השישה סדר משנה, ועם ישראל כמובן שהיסוד שלו זה 600,000, אתם רואים פה ממש בראש הטבלה 600,000, וידוע ש 600,000 מרמז על 600, מאוד זה ידוע, קשור למספר ריבו, 10,000, שזה כנגד העולם הגבוה ביותר, עולם הכתר, ומראה לשורשים של 600 ישראל בסיני כמובן, ככה שהמספר 6 מספר מאוד משמעותי, חשוב בקבלה. אם כן, יש לכם פה המספר 6 עם ברית, קדושה, עם שלום כמובן, אותו השלום, השלימות, התארה, האמת, ממש יסוד, כמובן, זאת מידת היסוד שיוסף השישי שבה רואים בתורה, כלומר כל זה מופיע פה פעם אחת בתורה, מעניין, קדוש קדושים, פעם אחת בתורה מופיע מספר 6. יחד עם שם גם מופיע כמובן המשיח ומשה אליהו, שגם יהיו קשורים לגאולה כידוע, והכל בזכות התשובה, שפה מופיע כל חמש אותיות מינימלי בתורה, התשובה, בני ישראל, כמובן התשובה, זה בקריאת ים סוף דרך גל, שעם ישראל עשו תשובה. מיסוד התשובה, בני ישראל, 600, המספר 6, הכל נמצא פה. והמעניין ביותר, כמובן, זה היסוד של המספר 6. כתבנו ספר והרבה הרבה אסונות, לצלנו גם האסון האחרון שקרה ברחובות, קרה עם המספר 6. 6 מיליון נשמות ישראל נשמדו בשואה, 6 נפשות נגעו פיצוץ ביום שישי, בשבוע השישי יסוד ביסוד, קו 12 בית בגן, 6 בחורי השיבה נרצחו ביום שישי בחברון, בימי העומר 6 נפשות מתו כצוצה ביפוץ באוטובוס קו 18 בנר שישי של חנוכה, 600 חללים בלבנון, ככה שיש הרבה לצערנו אסונות במספר הזה שלא ספק. יש בו רמז שזה יסוד הברית, יסוד הקדושה, האמת, זה צריך להתעקן, ועל זה ישראל צריכים לעשות תשובה. אם כן, הפילי פלאים, כפי שאמרנו, נחזור, זה כדי שמת לשנן את זה. המספר 6 מופיע רק פעם אחת בתורה, עם משה אליהו, כמובן שבזכותן טובה גאולה, והמשיח ומספר 6 הקדושה שעומד כנגד הנחש, כמובן אותה גימטריה, כפי שכתוב במדרש, הנחש, המשיח אותו גימטריה, וזה לעומת זה, ככה ששמירת ברית היא יסוד הגאולה, וחס ושם להפך, הפגיעה בה, הפגיעה בשבת שנקראת ברית, בתורה, תלמידי ישיבה שנקראים ברית, כמובן כל זה מחזק את שונא ישראל, שפוגעים בישראל. אם כן, מעניין, עוד פעם, ראינו פה 600,000 בדיוק שיצאו ממצרים, הגברים פה, שכתוב שזאת הגברים שיעשו, שזה 600 השורשים של עם ישראל, ועל פי קבלה 600 מאות מרמזות, זה מספר מאות אלפים מרמז, המספרים גבוהים כידוע, יחידות כנגד עולם העשייה, עשרות כנגד היצירה, מאות כנגד הבריאה, ומאות כנגד הסילות, ו10,000 שזה הכי גבוה כמובן מרמז לכתר ופילי פלאים שפה שוש עם ישראל 600,000, גם המספר 6, עוד גם התשובה מופיעה פה, מה אמרנו, מינימלי בתורה, והתנאי שעם ישראל שצריך לשמוע לכל השם, כל השם שזה התורה שמופיעה פה, יסוד הצדקות הקדושה של יוסף, הברית, ברית השבת, ברית התורה, הקדושה, וכל זה שלום כמובן, האמת, ממש כל הסגולות של בני ישראל להביא את המשיח ואת הגאולה נמצאים פה. אם כן, יסוד חשוב, כדאי מאוד לקחת את הלב, להתבונן, והאסון האחרון ברחובות, 6 נפשות, אבא ו5 ילדים, גם זה השאיר אותנו לתשובה למספר 6, כנראה תיקונים צריכים לעשות, וכל זה כמובן יביא לגאולה. אם כן, חשוב מאוד להתבונן בטבלה הזאת ולעשות תשובה ממש ימים מספר שמי פסח, זמן הראוי ביותר לגאולה, לאליהו כמובן, לפסח,
והמשיח שיבוא אותנו אלינו ויגלו אותנו מהסעות הנרות שאנחנו נמצאים פה.